הגלות זה רק חוסר אמונה. זה לא משנה איפה תהיה, לא משנה מה אתה תעבור. אם אתה אוהז באמונה שאין עוד מלבדו, ושם כולו טוב, כולו חסד, כולו רחמים, הכל טוב, אז אין לך שום גלות. לכן בן אומר, כותב מרן, דע כי עיקר הגלות אינו אלא חסרון אמונה. יש גלות, רק חסרון אמונה. האדם שיש לו דעת, דעת קנית מה כמה עזרת. יש לו דעת, יש לו אמונה, לחיות את זה. אין רע, תודה לך על השם, מה שאתה רוצה, זה מה שאתה רוצה השם. אתה הבאת אותי למצב הזה, ואתה כולך רחמים, אתה תוציא אותי למצב הזה. להחזיק באמונה.